תורה א' בליקוטי מוהר"ן. למעשה ההתחלה, ההתחלה של כל התורות והשיחות של רבנו, ורבנו מתחיל בתורה הזאת, ותחילת התורה אומר, דע, כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים. ואכן בחשיבות של ישראל נתעלה ונתרומם בפני כל מי שצריכים, אין ברוחני ואין בגשמי. כי עכשיו, בעוונותינו הרבים, חן וחשיבות האמיתי של ישראל נפל. כי עיקר החשיבות והחן הוא אצלם. את מי חורבן בית המקדש השני, למעשה הכוח, התרבות, הממון, ההשפעה בעולם, זה אצל הגויים. וזה למעשה נפילה. זה ירידה גדולה מאוד בכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שהכוח וההנהגה והשליטה זה אצל הגויים. לא בגלל שזה פוגע בנו, מעליב אותנו. מכיוון שהם לא מגלים את המלכות של השם. אז זה נקרא השכינה בגלות. שהיום יש כוחות והשפעות לאומות ואנשים שאין מטרתם למעשה לגלות את מלכות השם. זה הגלות האמיתית. כי כל העבודה שלנו בעולם זה לגלות שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. עכשיו כשהגויים שולטים בעולם, אין להם עניין לגלות את הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא, זה מה שרבנו אומר, נפילת החן והחשיבות שנפלה מעם ישראל. והכל זה היה אחרי חורבן בית המקדש השני. אבל על ידי התורה נתעלה החן והחשיבות של ישראל. כי התורה נקראת פסוק, רבנו כותב פסוק במשלי, איילת האבים ויעלת חן. והגמרא אומרת, מה זה יעלת חן? שמעלה חן הלומדיה. ועל ידי זה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות. זה שאנחנו היום, עם ישראל לצערנו, לפחות חלק מאיתנו, לא שמים בתור ראש העניין הכי חשוב, הדבר בעצם שצריך להוליך אותנו, זה שאנחנו רוצים לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה עצמו, זה הגלות הכי גדולה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.